ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקי'ס. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, ואנחנו ממשיכים eh, חצי מהסרטון הזה אני מניח eh, בפקודות של של, ולאחר מכן אני אתחיל להסביר לכם איך אתם עובדים עם הממשק של הקומפס עצמו. עכשיו מי ששואל את עצמו למה אני מציג לכם את הפקודות של השל, וכאילו אנחנו כותבים פקודות עם המקלדת, Uh, ולא ישר מראים איך uh, עובדים עם הקומפס, אז שימו לב שאחר כך שאנחנו נחבר בין Node.js למונגו, אז בעצם הבקויות שאני אראה לכם כרגע יהיו די דומות גם ב-Node.js, וחשוב לי שתכירו אותן כך שנתחיל לכתוב אותם uh, ונשלב בין Node.js למונגו, uh, תבינו מה אני עושה. טוב, uh, אז uh, דבר ראשון אני חוזר uh, לטפל בספורט, אז אני כותב use רווח ספורט והוא בעצם יחזור לנו לדאטאבייס, במקרה שאם אתם ממשיכים את הסרטון הזה אני מניח שאתם כבר נמצאים על ספורט, לפי מה שכתוב כאן בצד אתם יודעים את זה ואני רוצה להזכיר לכם שוב שאני יכול לעשות db.users.find ואני בעצם יכול למצוא אה, לצורך העניין אה, יוזרים ספציפיים, אם אני לרחץ על הכל אז אני מקבל את כל היוזרים אבל אם אני רוצה, אם אני מחץ למעלה אני גם כמובן יכול לחזור לפקודות אני יכול לבדוק נגד יוזר שהערך של הנם שלו שווה קוקו ויחזיר לי רק את הערך הזה. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם דבר נוסף זה נניח איך אני עושה שיציג לי יוזרים שהגילאים שלהם הם בין 35 ל-65 נניח ואז אתם תראו שאני אקבל רק את ג'ק וקוקו טוב, אז עשיתי CLS, נקריאי את הכל, ובהתחלה uh, אני רוצה להראות לכם, נגיד, איך להביא uh, שתי יוזרים, גם את היוזר שקוראים לו קוקו, וגם את היוזר שקוראים לו ג'ק. אז כדי לעשות את זה, אני כותב db, נקודה, השם של ה-collection, users, נקודה, find, ושימו לב משהו מעניין שנלך לעשות. Uh, אני עושה את הדבר הבא, אני כותב פותח כמובן אובייקט, סוגריים מסולסלים, וכותב את הפקודה שנקראת End וגם ושם מערך, ובעצם כל תא במערך שאני אשים הוא צריך להיות התנאי הזה נכון כדי שהוא ימצא אותו אבל האמת במקרה הזה אני ארצה לעשות אור כי אני רוצה לבדוק בעצם אם השם נגיד הוא שווה קוקו ואז אני צריך לפתוח אובייקט, ואז אני בודק אם אני שווה קוקו אתם רואים אני עושה פסיק אחרי, בתוך המערך, אחרי האובייקט ואני בודק גם כן אם יש NM ששווה ג'ק ושל אחד סנטר אתם יכולים להראות שהוא הביא לי גם את קוקו וגם את ג'ק וככה אני בעצם יכול לעשות פקודה במקרה זה הסטיז של אור ואתם תראו עוד שנייה שאני עושה את פקודה של אנד ואנחנו נבדוק עוד רגע אם הגיל גבוה מ-35 או יודעים מה? הגיל גבוה מ-20 ונמוך נניח מ-45 ואז את ג'ק אני לא אקבל, אני אקבל את ה... משתמש השני ואת קוקו אבל לפני שאני אעשה את זה אני רוצה להסביר לכם שיש כמה פקודות כמו שהייתם עכשיו את האור ואת האנד יש גם פקודות אה, של אופרטורים אה, שככה מונגו יודע אה, לזהות עם גדול קטן ועוד אז שימו לב נגיד ש-EQ זה שווה בדיוק אם אני רוצה לבדוק מספר GT זה נניח אם אה, הוא גדול אוקיי אתם יכולים לראות את זה כאן גי אה, טי זה אם הוא גדול שווה אם נדבר על זה בהמשך Uh, LT אם זה קטן זה כאילו less than וזה less than equal וכך הלאה אז אתם יודעים מה בואו ננסה לעשות שיציג לי את המשתמשים שהגיל שלהם גבוה מ-35 או יודעים מה נמוך מ-45 ואז אני אקבל את שתי היוזרים אז נעשה LTE אז איך אני משתמש בזה ב-LTE הזה שימו לב אז הגרתי CLS שוב Enter ואני כותב db נקודה users נקודה find אני פותח כמובן אה, סוגריים מסולסלים של אובייקט והפעם אה, אני כותב, אני אומר לו את הדבר הבא, אני אומר לו אם ה-edge נקודותיים ועוד פעם פותח אובייקט ובעצם כל דבר כזה אני צריכים אובייקט שזה קצת מעצבן אבל זה מה יש, אני כותב לו dollar lt ובואו נבדוק 45 ובעצם הוא יחזיר לי את כל היוזרים שהגיל שלהם קטן מ-45 כי זה התנאי שנתתי לו ל-45 לא שכבתי 45 אלא אמרתי לו LTE 45 בשחק סנטר אתם יכולים לראות שהוא הביא לי את שתי היוזרים את מומו וקוקו עכשיו אם הייתי עושה את הדבר ונגיד הייתי כותב עכשיו 100 אז זה היה מביא לי את כל היוזרים כי כל היוזרים הגיל שלהם נמוך מ-100 ויודעים מה? כאן אני אעצור עם השל אני רק אגיד לכם שאם אתם רוצים לראות תקודות נוספות שיש וכמובן גם אחר כך אנחנו ניכנס אליהם אז אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו mankies.co.il ללכת לעונה אחת, צריכה לא לעונה אחת, ללכת לחומר עזר לתלמידים ואם תגלילו למטה אתם תראו את האייקון הזה של המונגו דיבי ויש לכם כאן מדריך למתחילים למונגו דיבי ואתם מוזמנים בעצם אה, לקרוא ולראות כאן כל מיני פקודות, סתם נגיד, אפילו יש לכם כאן פקודה שנקראת Database, למשל אם אתם רוצים למחוק דאטאבייס במהירות, אז יש לכם את האפשרות הזאת, או אם לצורך העניין אתם רוצים למחוק, אה, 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 לא דוקומנט, אלא כן, דוקומנט ספציפי, אז אתם עושים db את השם של ה... במקרה שלנו זה users, השם של ה collection נקודה Remove, ואז איזה מידע שקשור לאותו דוקומנט, במקרה הזה הוא ימחק נגיד את הדוקומנט שהנאם שלו זה ביל. אם הייתי כותב כאן נגיד קוקו, אז זה מחקה לי את הרשומה של קוקו. די דומה לפיינד, רק שזה ימחק גם את הרשומה. אז זהו, עד כאן לגבי החלק הזה של השל, ואני כרגע אמזער את זה, ונעשה גם קונטרול מינוס, קצת נחזור אחורה. ועכשיו אני רוצה להסביר לכם איך אתם אמורים לעבוד מול הקומפס עצמו, ומול הממשק של הקומפס. כך שלא תצטרכו לכתוב את כל הקודים האלה. הקודים האלה אנחנו עוד נחזור אליהם שנתעסק עם מנות gs אבל בואו נבין איך אנחנו מפעילים את הקומפס עצמו. אוקיי, אז בואו נניח שאני רוצה עכשיו לייצר לעצמי אה, עוד דאטאבייס חדש, סתם בשביל הקטע, נגיד של מוניות, לא יודע למה, עלה לי לראש. אז אה, שימו לב אה, שכדי לייצר דאטאבייס חדש במקום לכתוב את הקוד בשל אה, אתם רואים יש לכם כאן את הפלוס אתם באים אליו, לוחצים עליו כראי דאטאבייס ואז כשהם באים לייצר דאטאבייס חבר'ה תמיד הוא בעצם יבקש אה, את השם של דאטאבייס ושם של קולקשן לפחות אחד אז במקרה שלנו הדאטאבייס נגיד נקרא לו טקסיס, סתם משהו לקטע והקולקשן הם, אה, אני כבר יכול להגיד לכם שב-99% המקרים סביר להניח יהיה לכם את הקולקשן בשם יוזרס, אוקיי? כי לרוב כשאתם כשמצאים דאטאבייס אתם תרצו אחר כך לנהל את העניינים, איזה יוזר יכול לעשות מה ועוד, אז סביר להניח שיהיה לכם את הקולקשן הזה ולכן אני כתבתי יוזרס. אחרי שעשיתי את היוזרס אני לוחץ קריאה דאטאבייס ובעצם הוא יצר את הדאטאבייס הראשון שלי אוקיי? אתם יכולים לראות שיש לי כאן טקסי ויוזרס, כרגע אין בו כלום עכשיו, אם אני רוצה סתם להוסיף איזשהו מידע התחלתי בוא נגיד ליוזרס נוסיף שוב שם וגיל, סתם שוב לתור התחלה אז אני הולך כאן ליוזרס, לוחץ את דאטה ולוחץ אינסר דוקומנט מוחק את האזור הזה ואני בעצם הולך להכניס ג'ייסון, שימו לב שזה חייב להיות בפורמת ג'ייסון, כלומר גם למאפיינים יהיה גרשיים אז אני אגיד כותב name נקודתיים שווה נגיד coco, עוד פעם נחזור על עצמנו ונגיד uh, edge נגיד שווה 30 זה מינוס ואני לוחץ אינסרט. אם הייתי רוצה להכניס יותר מאחד, הייתי צריך גם לעשות את זה במערך, ואז הם פסיקים ביניהם. כרגע נוסיף רק אחד, רק כדי להראות לכם, ואתם יכולים לראות שיש לי את היוזרס כאן. עכשיו אני בכוונה שנייה אחת אכנס לספורט, אחזור לספורט ויחזור ליוזרס, אז תראו אם יש לי כאן שלושה רשומות, שבנינו את הקוקו מומו וג'ק של מקודם, אוקיי, חזרתי כרגע לספורט. אני רק רוצה להראות לכם את הטאב הזה. שימו לב, יש כאן שלושה טאבים, טאב אחד שמציג את זה, זה באיזו ואז קל לי לתפעל את העניינים. אז אני אחזור שוב לטקסי, לטקסטי, לדאטאפס של הטקסי, אלך ליוזרס. ושימו לב, אני לוחץ על ה... זה כמובן, אוקיי, שימו לב, אני בטקסי יוזרס, ולחצתי על האייקון של הטבלה. ואם אני רוצה לייצר עכשיו, לצורך העניין, רשומה חדשה, דוקומנט חדש, אז שימו לב איזה קל זה לעניין. אני פשוט לוחץ כאן על קלון דוקומנט. הוא אומר לי מה אני רוצה לכתוב בדיוק אז בוא נגיד שאני אכתוב הפעם נגיד סתם ביידן סתם נזרק עכשיו 80 ואני לוחץ insert ואתם יכולים לראות שהוא יצר לי בעצם שבלונה חדשה ורק שיהיה ברור אתם רואים גם אם אני אלך כאן עכשיו לשל זה cls ויעשה use taxi ויעשה לו uh, db.users.find אתם תראו שהוא יחזיר לי את כל הדברים שמצאנו. עכשיו בדרך כלל כתבתי user.com users ואתם יכולים לראות שהוא ייתן לנו את זה. וזה הבסיס של הדבר הזה של הקומפס. בסרטון הבא אני אראה לכם עוד כל מיני דברים חשובים שקשורים לקומפס שאתם יכולים לעשות, כולל איך אתם מייבאים לצורך העניין נגיד קובץ אקסל או לצורך העניין ג'ייסון ועוד. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים uh, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.